הצטרפת לעולם המשפט. סיימת את הלימודים. עברת את בחינות הלשכה. השתלבת בשוק העבודה. אבל עולם המשפט גדל ומתפתח. בכל יום יש חידושים. אם לא תלמד ותתעדכן באופן שוטף, תישאר מאחור. המדרשה למשפט מעשי מביאה את הידע עד אליך. לקמפוסים בכל רחבי אזור המרכז. כך שכולם יכולים להתעדכן ולהתמקצע. גם אם אין זמן, יש משפחה והמון מטלות. המדרשה מציעה השתלמויות בכל נושאי המשפט, מדיני מקרקעין ועד דיני משפחה. בשיתוף הדוק עם העולם האקדמי ובהנחיית מעל ל-300 מרצים מובחרים. במדרשה, הרצאות מקצועיות ופרקטיות, שיטות לימוד חדשניות, מולטימדיה, תרגולים, סימולציות, ואפשרות להמשיך ללימודי תואר שני. הכל בשיתוף נטוורקינג. וחוויית לימודים יוצאת דופן, הכוללת טיולים, מפגשים וכיבוד איכותי. במדרשה, 20 השתלמויות בשנה. מאות משתלמים מדי סמסטר. הכל כדי שתמשיכו להתקדם, להוביל ולהצליח. המדרשה למשפט מעשי. מחוז תל אביב והמרכז, לשכת עורכי הדין בישראל.